תפירה של השמלה של נופר. זה הדגם. גזרנו את השמלה, כמו שאתם רואים, זה המרכז, זה הצד קדמי, צד גב, במרכז הגב. כל חלק גזרנו אותו כפול, זאת אומרת את החלק החיצוני והבטנה שלו. המרכז קדמי הוא פעמיים כי הוא שלם במרכז, וכל היתר ארבע פעמים. עכשיו לוקחים פעם אחד של המרכז הקדמי, ובכל צד אנחנו נחבר את הצד של הקדמי. זאת אומרת את התפר שעובר דרך החזה. זה המרכז החזה, C החזה, וזה החלק הלמטה. אחרי שחיברנו את שתי צדדים, גם בצד שמאל וגם בצד ימין, כמו שאני עושה הרגע, כמובן אנחנו תופרים את זה ועוברים לגב. זה המרכז של הצד של הגב, גם את זה אנחנו מחברים. בצד שמאל זה המרכז של הגב, בצד ימין זה הצד שמתחבר עם הקדמי. כך אנחנו עושים ארבע פעמים, כי זה פעם אחד כל צד, ופעם אחד זה הבטנה. זאת המכונת תפירה. אני מראה לכם איך להשחיל. פה יש לנו וו, החוט עובר דרך הוו, אחר כך יש עוד וו למטה, בכל מכונה אותו דבר, ומשחילים בתוך המחט. מתחת גם יש לנו חוט שיוצא החוצה. עכשיו לוקחים את החלק הקדמי ומתחילים לתפור. מוציאים את הסיכה כדי שלא קלקל את השיניים. אומנם מותר, אבל אם אפשר בלי, עדיף. נתנו סנטימטר אחד לתפר, עכשיו עושים חיזוק ותופרים עד למטה. ככה גם בכל התפרים. שוב מתחילים מלמעלה. מחזקים עם הכפתור למעלה מולנו. יש מכונות שהכפתור הוא ממש בצד ימין שלנו, ויש מכונות שזה למעלה כמו בזינגר. לאט לאט אנחנו מסדרים את החלק של החזה ככה שלא יהיו קיבוצים, ושגם לא, שלא יהיה מתוח. חשוב שיהיה רכות מסוימת. תמיד אנחנו שומרים על מרחק של סנטימטר אחד מהשוליים. זה מה שקבענו ברגע שגזרנו את הגזרה. הנה התפירה עד למטה. וחיזוק. ברגע שסיימנו לתפור את הקדמי, זה החזה של הקדמי, אנחנו את החלק קדמי נחבר עם החלק אחורי ונקבל גוף. זה חלק אחד, בינתיים תפרנו את החלק השני, שזה כאילו הבטנה, כי זה אותו בד. שמים ימין על ימין, זאת אומרת שהתפרים הם חיצוניים,
מחברים עם סיכה למעלה גם את התפרים וגם את המרכז של הקדמי. הנה התפר של החזה. את התפרים של הצד ושל המרכז צד של הגב. אחר כך עם תפר אנחנו מחברים למעלה את השתי חלקים. זאת היא החלק הקצר של החצאית, החלק החיצוני, וזה החלק הארוך. עכשיו אנחנו שמים את החלק הקצר על הארוך, כאשר התפרים בגב הם ביחד. אז זה המקום הראשון שאנחנו מחברים עם הסיכות. ואחר כך את כל הסיבוב. עכשיו מחברים את החלק העליון לחלק התחתון. אז הצד ימין של החצאית שמים אותו על צד ימין של החלק העליון. מחברים את הגב גם של החלק העליון וגם של החלק התחתון, ואחר כך תופרים הכל מסביב. זאת התוצאה. הוספנו לשמלה כתפיה מסביב לצוואר, קולר, שמנו מאחורה רוכסן נסתר, ומי שרוצה יכול גם להוסיף חגורה יפה בקו המותן. זאת התוצאה הסופית.